אז נועם, ברוך הבא לעולם ההישרדות שלי, כמו בפעם ההיא עם פלומקו. מאוד מקווה שזה יהיה עולם הישרדות רגיל, לא כמו בפעם הקודמת. ויאללה, אני אומר, בואו נתחיל בלחצוב עצים, לא נועם, מה אתה אומר? אני אומר, יאללה, נחצוב, נבנה, פידרון. מה אתה רוצה לבנות? בית. בבא, מגניב. נחצוב זה כיף, אתה יודע? כן, מאוד מהנה. אה? יש לי פה משהו. אני מת. מה? גם לי. גם לך? אני עולה לשם. רגע, רגע, רגע. רגע, מה זה זו? יו! אני מת, יש לי פה חליפה. מה אתה מצאת? גם חליפה. או, בטמן. מה אתה מצאת? יש לי חליפה של רובין. אוקיי, אני הולך לקחת את זה. טוב, אני פשוט לוקח את זה, נועם. כן, גם אני. וואו. חליפה מאוד יפה. או, וואו. או, אני לא מזהה אותך עם החליפה הזאת. כן, אה? היית בן אדם אחר. יש לך פה אדום. יש לי פה אדום. כאילו בלת העגבניה. בסרטון של היום אני הפכתי לרובין ונועם הפך לבטמן והחלטנו להילחם אחד נגד השני ולראות מי ינצח. בשביל לגלות מי ניצח בטמן ורובין אתם צריכים לצפות עד סוף הסרטון, ולפני שנתחיל תשאירו בלייק ותירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא עשיתם את זה. ורק רציתי להגיד שהסרטון בחסות. בעיקרון, נועם, בוא נראה מה אנחנו יכולים לעשות עם החליפות האלה. אני חושב שאני חוצב יותר מהר. או שלא. אולי אתה חוצב יותר מהר? תנסה. וואלה, לא. לא, תנסה את הסטון. הסטון? לא, אותו הדבר. אני זוכר שספיידרמן היה חוצב ממש מהר. אוקיי, אז בוא נראה אם אנחנו... אוקיי, אני קופץ יותר גבוה. יש לי מין דאבל ג'אמפ כזה. מה איתך? גם לי. אוקיי, אבל אתה קופץ יותר גבוה ממני. איקי, אתה... הנה, אני לא יכול לעלות לשם. אתה טוב ממך. לא, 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 רובין, אתה יודע, בסרטים, אז בעצם הסרטים הם לא נכונים. אומרים שרובין הוא זה שמצא את בטמן בכלל, ו... נה, טוב, טוב. טוב. אוקיי, יש לי פה R, שזה להשתמש בגאדג'ט, מה זה אומר? בואו! או! רגע, בלי. די מגניב, רגע, אז אני בעצם יכול... או! יש לי פה גם באף לסחול. מה? אוקיי, ביי, ביי נועם. רגע, אז אני בעצם יכול לעבור בבלוק אחד? רגע, רגע, בוא נראה. נראה, אני בעצם יכול לעשות דבר כזה. ביי נועם! אתה לא יכול להגיע אליי. מה זה לא פייר? מה קורה אם אני עכשיו עושה ככה? אוי. אוקיי, אה רגע, אנחנו יכולים לקפוץ בגובה של שתי בלוקים, שים לב, זה טוב, זה טוב. מה יש לי בעצם? אוקיי, יש לי גם, יש לי את זה, קומבט. זה לא עושה כלום? אני לא יודע. אה, אני יכול להרביץ לך עם שתי הידיים. מה זה? מה זה? תרוק אותו, תרוק אותו עם היכולות. היי, אני יכול לראות דרך קירות. אתה יכול לראות דרך קירות? הנה, הנה. אוקיי, יש לי פה נייט ויז'ן, שים לב. אוקיי, אני חושב שאני יכול לראות בלילה. בחושך כאילו. בוא נראה, אם אני מבטל את זה. אני חושב שאני רואה יותר טוב עם זה. יש לי פה בג'י לבחור גאדג'ט. אה, אוקיי. אני אבחר את זה. מה זה עושה? או! זה אתה עשית? בואו, זה מטורף. תראה מה אני יכול לעשות, שים לב. או, אני יכול להפוך, להקפיא אנשים. אוקיי, יש לי פה את זה, שזה... או! אני יכול לשים עליך עשן, אוקיי, אוקיי. לא, יש לי פה משהו ב-X. מה זה? או! או! וואו, וואו, צ'יל. וואו, וואו, צ'יל. אוקיי, כמה זה מוריד לך? כמה זה מוריד לך? כלום, אפס. גם לי לא הורד כלום. אוקיי. טוב, אז מה זה H? או, תלחץ H. אני רואה כזה דרך דברים. כן, זה מה שאני אמרתי. עכשיו, יש לי פה את היכולת הכי חזקה שלי בעצם, שזה... וואו! וואו, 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 וואו.
אוקיי, וואו, וואו, וואו. רגע, רגע, מה אני יכול? חושב שאתה חזק? מה אתה יכול לעשות? וואו, וואו! תלפים, זה יופי. מה הם עושים? הם לא עושים כלום. אוקיי. מרגיש. תודה, נועם. אתה קצת נראה לי מעצבן כזה. מה אתה אומר ש... נלחם. הקפאתי אותך. אוקיי, זה ממש מקדים. נהיה, אבל אתה מתרעב. אני גם עשיתי. למה? אתה לא יכול לעשות כלום. רגע, תעצור רגע. יאללה. אוקיי. תנסה לעשות לי משהו. או, what the fuck, אני מתחשמל. אוקיי, אז נועם, אני לא חושב שאתה תנצח אותי, אבל... בוא נלחם. יאללה. הטלפים שלך קצת עושים לי דברים. וואו, מה זה? בוא לפה, קח את זה. למה אני כזה איתי? אוקיי, אז נועם, איך אתה? מה המצב שלך? יוריד לך HP, לא? וואלה, לא. כי אז למה אתה בורח? אתה יודע, אני טוב טוב בזריקה לרחוק, לא לקרוב. איפה אתה, אדון רובין? אני רק שומע שאתה מחשמל אותי, אבל אני לא באמת רואה את זה. הכפפות שלי עוד יראו לך מה זה, בוא לפה. למה אתה בורח? למה אתה בורח? אני מנסה להבין איך משתמשים בזה, זה כן. כן, כן. זה לא ייגמר אף פעם. בטוח, כי אני חושב שזה דווקא כן. לוקח אותנו למדבר, אתה יודע, אתה יכול בטעות להתקל בקקטוס. מה קרה, למה אתה בורח? אני בורח? אני מגיע אליך. תראה, אני יכול לעשות את הרצפה מלאה בקרח. טוב, זהו, נראה לי שהפסדת, לא? למה הפסדתי? לא הפסדתי. אוי, שיט, אוי, שיט. תראה, לוויליג' לקחת אותנו, אתה הורס להם את המקום. זה הפואנטה. זאת הפואנטה? אתה אמור להיות בטמן, אתה אמור להגן על אנשים, לא להרוס להם. טוב, וואי, נועם, נראה כאילו הגלימה שלך היא נקרעה? או משהו כזה? או שהיא הייתה ככה מתחתחילה, אין לי מושג. גם אין לי מושג באמת. לא הסתכלתי לך על הגלימה עד עכשיו, אבל אתם רואים על המסך כרגע, אם היא הייתה רואה לפני כן. אני עוד אנצח אותך. לא נראה לי שאתה עומד לנצח אותי, אתה יודע? אבל פתאום נהייתי איתי כזה, לא יודע. אוו! אוקיי, וואו. רגע, מה? היה לך עוד דברים כאילו? מה זה? מה זה ילו ג'ם? אין לי מושג. מקווה שנהנתם מהסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ ולהפעיל את כפתור הפעמון אם אתם רוצים להישאר מעודכנים. תיכנסו לשרת הדיסקורד, יש קישור בתיאור הסרטון. תיכנסו לשרת הדיסקורד של אתריה, תנו בלייק, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי!